אל תיקח, זה מאוד חריף. אני מרגיש שחומצה מאכלת לי את הפנים. הורים שולטים. שלום על השושים. מה מצבי של? אנחנו ההורים של תום, וברוכים הבאים לבלוג שלנו. ולמי שלא מכיר את תום, הוא הבן שלנו, הוא הכי מלך בעולם. היום הוא סוף סוף הסכים לקחת חלק בבלוג שלנו. אמרנו שהסכמתי לזה. פנטה, ראו שתום שלנו אוהב לשתות פנטה. אז הם החליטו לפנק אותנו בפנטה ופיצות על חשבונם. תודה, פנטה. רגע, רגע, רגע. ידעתי שאתם פשוט נתנו לי לאכול את זה בשקט, יואו. לי ולאבא יש הצעה שלא תוכל לסרב. נכון שאתה תמיד מתבכיין שאנחנו לא משחררים לך את האוטו? נו. אז היום אתה יכול לקבל את האוטו לחודש סוליקו. מה הקאץ'? It's gonna be very spicy, senor. Very spicy. Reto, reto, reto! שימו לב לחוקים. אנחנו מתחילים עם פיס פיצה עם סחור. ועולים בהדרגה ברמת החריפות. והראשון שישלח את ידו אל הסורבה. מפסיד. המנצח זוכה ברכב לחודש ימים, ויכול לבקש מהמפסיד להסיעו לכל מקום ובכל שעה אשר יחפוץ. מוכנים? מוכנים. עקבה אותנו. ותאבון. תכווה ששמת? אני מרגיש כלום. משחק פסיכולוגי, אהבתי. נתקדם. תום, אתה בסדר? כן, למה לא? מישהו רוצה מהגלידה? מהסורבה? מה? בחיים לא. אתה תיקח מהגלידה, כדאי לך. אני לא פורש, ימות העולם לא פורש. וואלה. נתקדם. נתקדם? נמשיך? כן. זה לא חריף. סך, בוא. בון אפטיט! שמתם פה משהו? אני לא מרגיש כלום. אני מרגיש שחומצה מאכלת לי את הפנים. אולי תאכל קצת גלידה. קח את הגלידה. או קח גלידה, נגמור עם זה. קח גלידה, נגמור עם זה. לא! קח גלידה, בן, אני יודע מה טוב לך. קח, קח. יופי. יופי. הופתדת. אחד להורים. יש! אפס לטוב. יש! ניצחתי. אבל אתם לא רוצים עם הסינג'ור, אה? מה הסינג'ור? מה? מה הבעיה? מה? אתם לא רוצים עם הסינג'ור הזה, שלקחת אותך כל שנייה. ברור שלא, חמוד, אתה הבן שלי, אני לא אעשה לך כלום. תום. תום. קום, אני צריך שתיקח אותי, תסיע אותי לקנות חלב. מה חלב? מה שם? 4 לפנות בוקר. יש תחנת דלק ביציאה מהעיר, יש להם אחלה חלב, אני צריך שתיקח אותי לשם. וואו, סברה, יואו. יאללה, תתרגל, תתרגל, קדימה. אתה אוהב את ציון. יאללה, לחבר, אין כמו החלב של 4 לפנות בוקר. יאללה, יאללה, אבא. ואל תשכחו. אוי, שלטים! אוקיי.